שלום לכולם, בסרטון הראשון של Survival! זה בעשה פה PvP. לא מוצאתי את זה. טוב, הסרטון הראשון של Survival עם תומר. מוזר שאני לא רואה את הסקין שלו ואני רואה את שלי. אבל הוא לא רואה את שלי. טוב, נו, לא חשוב. אז אמרנו סדרת Survival. טוב, תתחיל לחצוב עצים. תתחיל. Getting good. אני לא קיבלתי את זה כי קיבלתי כבר את ה-achievement הזה. כי לא פתחת אותי בגלל זה לא קיבלת את זה. לא, אני חצבתי עץ הנה עכשיו, פתאום. למה אתה נולדנו? מה אני אעשה? זה אזור של המון עצים. זה מה שזה. זה אזור של המון עצים, זה מה שזה טוב. בוא נכין עצים. צריך לחפש עצי אלון. מה? עצי אלון. זה שולחן עבודה, אבל תכין דברים קשים כאלה. אופסי. זה היה רק בשביל ה-achievement. אני אכין לי חרב. גוש. קשה לחיות במיינקראפט. חם, מקוש, גרזן וכף. מה קורה? כדי שנוכל, אתה יודע, לחצוב אדמה. למה? למה? זה מה שאני שונא בתומר. טוב, יאללה, אתה יכול לחצוב את זה. אם היה פה PvP הייתי הורג אותך. אמר! סתם. סלש דיפיקולטי 2. נורמל. זה בסדר נורמל? כן. טוב, בוא נחצוב עוד עצים. בוא נחצוב עוד עצים! למטה, מה בוא? אנחנו צריכים שיהיה לנו מספיק לבית, אומר. תסתכלו אותי, אני מיילי סיירוס. סתם. מיילי סיירוס. איי. עוד עצים. שיהיה לי סטאק של עצים כאלה, אני צריך סטאק של העצים הלא מוכנים. אתה מבין? מה אתם רוצים? אתה רוצה לקנות וילה? מה? לא. כי תשמע, אני יודע איך לעשות בית יפה לאללה. תן לי לעלות למעלה. יופי. נתתי שתולים. יפה לך. אתה יודע מה? תיקח את השתילים. אם נרצה לשתות. אוקיי, יש לי סטאק של עצים ו11. עכשיו אני צריך סטאק של העצים הלא מוכנים. מה? העצים שלא הופכים אותם לפלנקס. תחצוב כמה, אני אנסה להגיע עד סטאק. יש לי פה חצי סטאק. תביא לי! רגע! תביא לי חצי סטאק, איפה אתה? אני פה. אני פה. אני עוקב אחריך. יופי. באמת יש לך חצי סטאק. עכשיו יש לך חצי סטאק. עברתי את חצי סטאק. אני לא טוב, אני מעטה. לא, נתקע לי עץ למעלה! בוא נע עצי. אני לא טוב, אני מעטה. הנה, לקחתי אותו. עץ. יופי. איפה אבן? הנה אבן. חצבת אבנים? כן. שונא אותך. תכין לנו עכשיו דברים מאבן. תחצוב בינתיים אבנים. לא רואה כלום. ברזל!
ברזל. נתתי ברזל. יש לך דברים עם אבנים? אני אנסה לכם. אז תחצוב לנו את הברזל. וואי, מוזר. על ההתחלה ברזל. שתיל, יופי. עוד שתיל. getting an upgrade. אתה שיפרת. רגע, אתה יכול להביא לי אבנים? רגע, אני ארצה את האיירון. נו בבקשה. יש את האיירון. יש לי עוד מעט סטאק של לא מוכנים. עוד מעט נגמר לי הגרזן. שהוא יגמר לי בטוח יהיה לי סטאק. אני צריך עוד 4 עצים לא מוכנים ויש לי סטאק. מביא את האבנים בו. תביא לי איזה 5 אבנים. כבר חזרתי 20 אבנים. אני צריך 5. אני צריך אותו. חזרתי 20 אבנים. תביא לי 5 אבנים. יש לי סטאק של עצים לא מוכנים. ייי! איפה אתה? טוב, אנחנו צריכים אוכל. 5 אבנים. יופי. וואלה בדה. יש לי דיימונד. איזה דיימונד? סטון. Getting an upgrade. יש לי גם את האצ'יבמנט הזה. יופי. טוב. צריך להכין. נו. תנור. אני צריך עוד גרזן שנייה. צריך להכין. צריך למצוא פחם. נכין לי עוד גרזן. יופי גרזן. פחם. איזה גם אותי צריך למצוא פחם בחם. אוקיי, עכשיו לילה, אנחנו צריכים להכין בית, נו מהר. אך! הבנת אותי לגמרי. טוב, נעשה בינתיים בית מתחת לאדמה. מה עם שולחן עבודה? יש לי עוד אחד. יש לך מזל שיש לי עוד אחד. תחסום את זה. תעשי שולחן עבודה, נכין לפידים. טוב. אני לא סוגר אותו. כמעט שכחתי כמו אני לפידים. זה פשוט מקל בפחם. אוקיי, סגרתי. טוב, הבית שלנו יהיה בינתיים מתחת לאדמה ואנחנו צריכים אוכל. אשמתי. למה לעשות את זה? יש לי פחם. אני אכין עוד לפיד. עוד 4 לפידים. כי אתה יודע, זה מביא 4. יש לי 4. אתה רוצה לחצוב בינתיים? תשים את זה פה. בוא נחצוב. תשים את הדברים פה ונתן. לא, התכוונתי לחצוב. תשים את הדברים... פה, טוב? כן. למה? זה לא מקום טוב? אני מחמם את האיירון. כל אחד דקה שיש האיירון יש 12. סבבה. טוב, יאללה, בוא נחצוב. נעשה מדרגות כאלה. איירון! עוד איירון! צוחק עליי? אני יודע לי עוד איירון. אני כזה שונא אותך. יש לי מזל שיש לי לפידים לדרך. יש לי בזה. בסך הכל 4 איירון. גם לך יש 4? עכשיו יש לי 3. אני רוצה איירון.
מה זה ה-achievement הזה? מהתנור. לקחת מהתנור, אז גם אני רוצה. גם אני רוצה לקחת מהתנור, גם אני רוצה. חכה, אבל חכה, אני צריך לקחת עוד אחד. לא, אני רוצה גם לקחת מהתנור. לקחת השאר. אוקיי, זהו. לא יא גנב, די. לא קיבלתי את ה-achievement. כי לא הכנת את הנור. צריך להכין תנור. כן. סבבה. בואי נהיה רעשית. אחד. יהיה לנו עוד תנור. הנה. אני מת מהמה לא טוב. טוב, אני אכין לי חרב. תשים עוד. אני אכין... קח עוד 5. באמת? תביא לי. בואו. יש לי 4. לא שני. ואז תיקח עוד 6. חרב איירון. את אחרון אני אקח. יש לי חרב איירון. כן, צריך עוד. כן. בוא נכין פיקקס. איירון? והדבר האחרון שרציתי להכין זה. טאדה! יש לי נעליים מהאיירון. לא, נשמע ספיידרים. טוב, אתה בא נחצוב באיפה שחצבנו? טוב, אתה בא? אתה ממשיך לחצוב, אני חוצב איפה אני. רגע, יש לנו עוד פחם. יש לנו עוד פחם. ניקח כמה. יאללה, יש לי 15. אני אקח עוד. בוא נראה כמה יש לי עכשיו. יש לי 27. יאללה. טוב, אני מוכן לחצוב. אנחנו צריכים אוכל או שאנחנו מתים פה. רגע, בוא נעשה ספאון פוינט. רגע. סבבה. אני עשיתי לך ספאון פוינט כבר. גם לי. יאללה. אני חוצב עם... רק קצת. זה יותר טוב לכתוב עם פיקקס איירון. כמה לפידים יש לך? 7. לי יש יותר. רגע, לא עשיתי את זה נכון. עכשיו. כן. לפיד. מה אתה כבר מצאת?
הגעתי לגרבל. 12 איירון. יש לי פלינט. אולי יש לך איזה איירון אחד? כן, כן. תביא לי. תשתגר אליי. יופי, תביא לי. למה? תיתן את זה. יש רעש, יאללה. קח, הכנתי לך פלינט. סטיל. ממש טוב. נו, פעם אחת, לא נורא. אבל אני לא יכולה. אם נמצא איזה אובסידיאן ונשיג דיימונד וכל מיני, אז נוכל להכין שער לגיהנום. רגע, בוא נכין צ'סטים. למה? נשים שם דברים נעשית. שהשגנו. וואי, אני חייב אוכל. נעשית ספאם, למה לא עשית ספאם? עשיתי לך ספאון פוינט. עשיתי לשתינו ספאון פוינט. כס לשקיל. הנה, וגם נשמרים לנו דברים. אז זה טוב. טוב? כן. נעשה כבר קיל. עם מלא דברים. היה. יופי, רואה? איפה אני אבל? תשתגר אליי. תשתגר אליי! תרשום סלש ספאון פוינט פה. כן, פה. תעשה ספאון פוינט. אני אעשה לך. הנה, עשיתי. רואה? די. יופי, הנה. טוב, אני הולך לחצוב. אני כבר רוצה לבד לך. שיט! אתה יודע מה עוד טוב שאתה מלא את האוכל? יש לך פיקקס מאיירון? כן. בגלל זה אני עשיתי קיל, הבנת? מצאתי מערה! תשתגר אליי! תשתגר אליי דחוף! מצאתי מערה. בוא נחצוב, בוא במערה. אז אני... הנה כבר. איירון. כיף לחצוב. חמר. לא חמר, אבל... טוב, בוא נחפש עוד חלק של המערה. הנה, מצאתי. למה שתיים? שמעתי אנדרמן. תודה. אני פה. תודה. פה. כן, שמעת, גם אני שמעת. אוי, לא. רק לא נמות, שכחת לנו סתם בו. וואלה, נכון. קול גם צריך לחצוב. טוב, אני פשוט ממשיך לחצוב. לחצוב. מערה. צריך למצוא דיימונד, יש לי פיקקס מהר, אז אני יכול. יודע, כמו שאני מחפש עכשיו דיימונד. פתאום כזה אנחנו מוצאים דיימונד על ההתחלה. לא, אני בעיה. אם לא נמצא דיימונד על ההתחלה, אז נקרא לפרק איירון על ההתחלה. דיימונד בהתחלה. אם נמצא דיימונד. כן. מצאתי קריפר, זה לא טוב. יודע. קריפרי, בוא, יש לי חרמה איירון. מצאתי עוד איירון. מי אתה מפחד ממנו? ברור, אני אין מעטפול איירון. אני פול דיימונד! הרגתי קריפר. עוד קריפר! הוא התפוצץ. אוי, עוד קריפר! אומייגאד, סקלטון הורג אותי. מתתי. אז לא נלך על מה אלו. אני יודע. אתה בא שוב למערה? אני כבר הגעתי לכושר דיימונד, לא מתדיימונד. חצי איירון. הגעתי כבר לכושר דיימונד, איפה דיימונד?
השתגרתי. למה? השתגרתי. מה? לא, בוא למערה שלי אבל. אבל אם אני מטפלים דיימון, איפה אותך? אפילו לא הגעת לחלק של איירון. אם פתאום נמצא דיימון, לא תגיד את זה? אני אחצוב אותו. רגע, איך אני... דיימון! אה? דיימון! מה? דיימון! לא רוצה. לא, אבל הדיימונד של כולנו. הדיימונד של כולנו. לשתינו. 4-4, ככה. מצאת 8? לא. מצאת 8? תביא. Diamonds to you. תזרוק לי דיימונד וככה תהיה שצריך לקבל סוד. מה? כי לא... איך אני עושה את זה? אתה יכול להגיד. אבל איך אני עושה את זה? די, נו! צריך למצוא דיימונד. אז אנחנו שנייה חוזרים. חזרנו! מה? חזרנו. אנחנו תקועים פה? זוז שנייה. גם לך יש פיקקס מהאיירון? די. טוב, אני השגתי את ה-achievement. פותרים פה. רגע, צא מפה שנייה. צא. אני שנייה חוזר. אני כל כך שונא את אח שלי, הוא דופק לי בדלת ואני לא יודע מי זה. רגע, בוא נפתח פה אור. גולד. בוא נפתח פה אור, הנה. אני חוצב אותו. נו, תביא. אני חוצב את ה... רדסטון, כן. תביא את ספי, רק שתדע. יודע, אכפת לי. טוב, לפיד. בוא נראה אם זה עוד די. אז קוראים לפרק דיימונד ואיירון על ההתחלה. טוב, נקרא לו יהלומים על ההתחלה. עוד דיימונד. מתחלקים אבל, נכון? לא מהדיימונד יש לך. 5. יש לך 6? לא, זו! אני פשוט אחצוף פה. אתה ממשיך לחצוב. עוד דיימונד. מה? תביא לי קצת. בא לי לחצוב. בא לי גם לחצוב. אתה לא עושה את כל הכיף. תן לחצוב. כמה יש לך? כמה יש לך אבל? 10. גם לי. יש לנו 20 דיימונד. רגע, אני עושה קיל. למה? כי אני מכין עם דברים מדיימונד. יש לך לעבוד ביד, בוקר? תבדקי בוקר שם. אתה מוכן לראות? תסתכל אותי. תסתכל אותי, תומר. יש לי גם פיקקס מדיימונד. תכין קסדה מדיימונד וחרב ופיקקס. מה אתה מטומטם? אמרתי לך קסדה, כי זה בדיוק מבזבז לך את כל הדיימונד. טוב, קראפטינג טייבל. תן לי להיכנס לקראפטינג טייבל. תן לי להיכנס לקראפטינג. יופי. יש לי דיימונד אחד. טוב, אני חוצה עם מקוש דיימונד עכשיו. למי יש מקוש דיימונד?
עכשיו דיימונד. וואי, יש לנו קוש דיימונד. וואי, נכון, זה כיף להרגיש כל כך טוב עם דיימונד. זה כיף שיש לך דיימונד. גם לי יש. שלום. אני שמתי... כן, אני שמתי פה צ'סט. תכין גם את הצ'סט שלי. לא, הצ'סט הזה בשביל כולנו. אנחנו מתחלקים, מה? רק באמת יש לך. זה מה שיש לי. אני שם משהו סטון, דברים כאלה. תשים רק תהיה עם רק חרב, מקוש וטורצ'ים. אוקיי? חרב, מקוש ויהלומים. ואיזה יהלומים? לפידים. יש לי יהלום בתיבה, יש פחם קצת. אני שמתי גם פחם. פחם. טוב, אז אנחנו עשירים על ההתחלה. איזה כל כך. רגע, תן לי את הקרפטינג טייבל הזה. נפתור אותי. תסתכל, יש לנו דובל קרפטינג טייבל. אני צריך לסדר משהו בצ'סט. תחזור מפה, תחזור אני מסדר משהו בצ'סט. תחזור מהרע שלך, אני אחזור מהרע שלי. לא, אני בא איתך. אתה לא ימינה, לא יודע. טוב. רגע, עכשיו בוקר. עכשיו בוקר. נראה לי, לא נראה לי. טוב. לפחות שרדנו. למה נפלת לו? יש לנו מקום פה. תלך ישר, אני הולך שמאלה. אני הולך לפה. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, כיף, כיף. לא רציתי כלום. מוזר דיימונד על הסדרה הראשונה, על הפרק הראשון. על הפרק הראשון. טוב, אתה רוצה שזה יהיה סוף הפרק? לא, רגע. וואלה, צודק, ארוך הכי טוב. כמה צילמנו? צילמנו רק 27 דקות. זה הרבה. זה לא הרבה. אפילו זה לא שעה. זה לא שעה. זה כלום 22 דקות. צריך יותר. אנחנו אפילו לא דיימונד. כן, וואלה, אתה צודק, בקושי יש לנו די. הכנו איתו יותר מדי דברים. שמעתי זומבי? נכון, אז עדיין לילה. עוד שמשתמשת מהרע. שלום. למה? אני שנייה עושה קיל שוב. יש לנו איירון בבית. אחד. כן, לא, אני מחמם עכשיו. מה נכון, יש להשתמש אלה שתשתמש נכון. נוסיף עוד פחם. יש לנו עוד! לא שמתי לב. יש לנו 16. פחם. נתתי עוד פחם. כן. אני רוצה 7 איירון. צריך 7 איירון. למה רק 7? רק 20. לא, אני צריך 7 בשביל מכנסיים. נכון. אני פשוט מכין הכל מדיימונד. אתה יודע מה? אני חוסך בשביל חולצה. אני צריך חולצה. אני פשוט מכין הכל מאח, לא רק. ושיהיה לנו דיימונד, אני אעשה אם אני אצא מכנסיים. דיימונד. שיהיה לנו דיימונד, אני אעשה מכנסיים. ושיהיה לנו המון דיימונד, נעשה פול דיימונד. מה אתה אומר? שיט, אני לא כותב. אני אעשה בדרך כלל שאני אמצא משהו. צריך עוד דיימונד אחד. הנה, דיימונד אחד. שיט, אני לא יודע. פשוט אני אפור.
אוקיי, יש לי איירון צ'סט פלייט. ייי! עוד דיימונד! טוב, זה בינתיים מחמם לנו... תוך... כמה דיימונד? לא רק כלום, אוי שיט. לא לגמרי שיט. לי מה? לא רואים כלום. אל תדאג. כמה דיימונד יש? השגת 4? השגת 4? אם נתן לך סתם. וואו, אנחנו שרים. אתה רוצה אני אכין לך חולצה מ... אתה יכול להגיד לי פה סימפל אני לא רואה כלום. בוא אני פשוט יביא לך... קח 7. הבאתי לך 7. היה לי 14. עכשיו גם לי יש 7. הנה אני עושה קיל ואני מכין לך מכנסיים מאיירון. עוד דיימונד! באמת? מאיירון! אבל לא עוד דיימונד! לא. מצאת עוד דיימונד? טוב, הכנתי לך מכנסיים. שתכניסו לה. בוא, קח אותם. מה אתה מביא לי עוד דיימונד? יש לנו 4? רגע, תביא לי את כל הדיימונדס, אני שם אותם בצ'סט. לא. לא, שמים אותם בצ'סט. כדי שלא יאבדו לנו. איך הם יעבדו? לא, עדיין, שהם יהיו בצ'סט. נו, תביא. אני אתן לך בן, ויעשה לך קליר, יש פה רדסטון. XP. נו, בבקשה, תביא לי את הדיימונד שאני אשים אותם בצ'סט. מה זה משנה אבל? לפחות שיהיו בצ'סט, נו, למקרה חירום. נשבע לך אני שם PvP, ואני גם מוציא את זה שהדברים נשמרים. אז תביא לי את הדיימונד שאני אשים אותם בצ'סט. כולם. יופי. איפה? אוקיי, יש לנו 14. אפשר 7. לא. אנחנו חוסכים. אנחנו צריכים עוד המון דיימונד. טוב, יאללה, בוא נחצוב שוב. אם אתה לוקח דיימונד, אני ארוג אותך. צריך לעשות דברים. וואלה, גם אני צריך. מה, נגמר לנו הצ'סט, בוא נכין חדש. צריך כמה עוד. צריך מה על הבדים, זה לא נראה לי מספיק. אוקיי. לא, אתה לא לוקח עוד דיימונד. אני לא לוקח, זה צריך להיות 15 לשקר. אוקיי. טוב, מכינים עוד צ'סט. אני שומע זומבי. הנה, יש לנו פה עוד צ'סט. הנה גמר לנו הצ'סט הזה. שמים פה. אל תשים בצ'סט הזה. שנגמר לנו. רגע, נכון, עוד לפידים. אני גמר לנו את כל הפחם, טוב. נכון, קל למצוא פחם. וואי, אין לנו עוד עצים, אנחנו נצטרך לחצוב עוד. עכשיו לילה. כן, נראה לי על בטוח. וואי! בוא קח את זה! טוב, מקלות, נכון. שימו את המקליבה הזאתי. לוקחים רק סטאק של... בוקר. ייי! טוב,
נשאר פה, לא, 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 לא עולים אני למעלה. לא רוצה בטבע. כן, תחטוב עצים. נעשה... אנחנו צריכים גרזנים, בוא ניקח גרזנים. נראה לי הזומבי יבוא. רגע. תחסום, הזומבי יבוא. אני אגיד לך עם איזה משתמש להיכנס. תיכנס עם המשתמש חכה, אני חושב משתמש. לא, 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 לא. לא חשוב, תישאר איתו. כדי שישמע לך הדברים. לא אכפת שאין לך סקין. גם לי עכשיו אתה לא רואה את הסקין, אבל אני רואה את שלי. זה משהו טוב. יש לנו עוד פחם, אז אני אשים אותו בצ'סט. טוב, לך תחצוב עצים. אני אשאר פה בבית. רגע, לקח את הגרזן. יש שולחן עבודה. אח! יש קריפר? מי שלא הרגת אותו. רגע, אני מבזבז חצי מהדיימונד שלנו, טוב? אז תן לי גם להכניס אותי מהדיימונד. כן. כי אני רוצה להכין לי מכנסיים. אז גם אני רוצה להכין. בסדר, אז בוא הביתה. תביא שחצי. נשאר לנו 8. סתכל אותי! יאללה, אני פול ארמור. תכין חולצה, כי יש לך מכנסיים. יש לך בדיוק מספיק לחולצה. אתה צריך איירון. אין לנו כל כך הרבה. תכין מגולד. אבל זה יראה יפה. לא, תשמע, זה יראה יפה. אני אכין לך. אני אכין לך מגולד. בסדר? אז אני פשוט מחמם גולד. שיהיה לנו. אני עושה את זה בשביל האקספים, אתה יודע. וגם בשביל שיהיה לנו. נראה יפה כל כך. מצאת? אני מחמם לנו את הגולד. אוקיי, יאללה. חמם. אני מחמם. קח אותו. אני אקח אותו ואני אזרוק לך. אוקיי. מה?
הכנתי לך. תגיד תודה. יאללה, יש לנו עוד 5 איירון. מה אתה לקחת? שולחן עבודה וטיפה. לא, מה עם פרנס? מה? מה עם פרנס? יופי. קח אותו, קח אותו. אם נרצה לך מהם דברים, וקו לדרך. אוקיי, יאללה. יש לנו קו לדרך, כך. איך אני אמצא בשביל כל הדרך? כן, אבל שיהיה לנו למקרה חירום. אם נרצה לחמם משהו בדרך. טוב, יאללה, לאיפה הולכים? לא הרבצתי לאף אחד עם החרב שלי. אני כן. זה כיף לך. רצינו לעשות ל-1.8, אבל בסוף 1.17. איי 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 איי. מה? טוב, אני חוצף פה. מצאתי מערה. שוב. בוא אליי. אתה מוצא מערות ואני מוצא למה להיזהר? טיפה לבה. איפה ראית את היום? למה? הוא איירון. יאללה בוא. קריפר! למה? אל תדאג, לא קרה לי כלום. איירון. עוד איירון! אמא לי כמה! תהרוג אותו, אני חוצב המון איירון. גנב. יו, אני אביא לך את האיירון שהשגתי. קח את האיירון שהשגתי. זה לא תהום. אוי, לא. אם היה פה PvP והייתם מרביץ לי, הייתי הורג אותך! אוקיי, תרד, זה טוב. זה טוב, תרד. אך! סקלטון. יופי. כן. למה? למה? מהר, תרד. יש פה זומבים להרוג. סוף אני יכול להרוג משהו. יפה לך. אתה רק עכשיו השגת את המונסטר אנטר! אתה צוחק עליי? אם אני אצטרף בתוך לבה הדברים שלי יצטרפו? לא. תשתגר אליי, הצלחתי לעבור. יאללה. טוב. עברת? בוא. טוב, לאן אתה רוצה נלך? בוא נחפש דיימונד, זה מקום שאפשר להיות בו דיימונד. יש שם לפיס, בוא. בוא ניקח את הלפיס. בינתיים. אומייגוד. סרטון ראשון של סורווייבל שלי. לא רגיל. כמה זמן צילמנו? 44 דקות. כלום. עוד מעט נסיים. אומייגוד. למה מעצבן? איירון. דיימונד. תחטוף אותו. אני מתקרב לאיירון וללפיס. כן, הגעתי לאיירון. וגם ללפיס. אם אתה רוצה תשתגר אליי, אני מצאתי לפיס. מתחלק בו. יש
יש שם עוד איירון. עוד דיימון. ולא... להשתגר אליך או לא? אוקיי. מתוך מערות. זרקתי רוטן פלש ללאבה. פחם. עוד דיימון. וואו, אנחנו מוצאים המון. אוקיי, באמת. אנחנו מזליסטים. נסתגר. חכה. למה אתה השתגרת? כמעט עברתי את התהום. כאילו שלא עברתי אותו. טוב, בוא. אני בוא. אתה בא? ונפלתי ללאבה. בוא. בוא כבר! למה? כי אנחנו יכולים לחצוף שם. אנחנו יכולים לחצוף שם. אוקיי, בוא נעלה. וואו, זה לא מקום טוב לחצוב בו. בוא. הוא מעולה לחצוב. בוא נלך למקום שחצבת בו מקודם, כי שם אין כמעט כלום בו. תן לי דמות. אני שם איפה שהיית הטורץ'. שמתי אותו על רדסטון. דיימונד, אמרתי לך דיימונד. מצאת דיימונד? כן, אבא. בוא. יאללה. בוא נחצור. אני פה. יאללה. אוי! היה לי לג. זה בגלל שהיה לי לג אז לך היה לג. אתה חוצב? איירון! יש לך איירון מתחתיך. יש לך איירון מתחתיך. אוקיי. תחצוב את הכל, אין לי כוח. רק דיימונד יש לך כוח? דיימונד. אנחנו צריכים... דיימונד. כמה יש? יש לי 215 דיימונד. אז תביא לי אותו. את כולם התכוונתי. אוקיי, סלש קיל. אוקיי, בבית אין לנו כלום, יש לנו רק 16 דיימונד, לא מבזבזים אותו יותר. משיגים עוד. אני באתי. אוקיי. מה אנחנו יכולים עוד למצוא? מה זה שם? צריך בזלת. בזלת? וואלה, נכון. אנחנו רוצים שער לגיהנום. צריך שתי דברים. יש לך... רגע, תביא לי את כל האיירון שלך. וואי, יש לנו המון. סלש קיל. אני הולך לחמם את כל מה שיש לנו. את הכל. כאילו את כל האיירון. איזה רמה אתה? אני 10. 20. זה כיף לך. טוב, אני משתגר עליך. יאללה, השתגרתי. עד שזה מחמם לנו את כל האיירון, בוא נחצוב.
חצבת עוד עצים? למה ראיתי שהיה לך עצים ביד? נו, 5. אז אני לא צריך אותם. קצת איירון? תביא לי את האיירון שמצאת. ותתרחק! יופי. הנה, יופי. מה? באתי אליך. כמה זמן צילמנו? 51 דקות. שיא חדש. אתה רוצה נפסיק? עוד כמה דקות. וואו, אתה לא מוותר אתה. די טוב. מה אני רוצה? תסתיים את אבל. אני חוצב רדסטון. זה דיימונד, זה טוב. אני שומע זומבים והכבישים. למה? טוב, דיימונד. תביא לי את הכל. נשים אותם בצ'סט? יש לנו 24 דיימונד. זה טוב. וגם יש לנו 18 איירון. גם טוב. איירון זה קל למצוא. מה אני אגיד לך? דיימונד מאוד קשה למצוא. איך מצאנו כל כך הרבה? לא יודע, אבל זה קשה למצוא. פשוט אנחנו מזליסטים על ההתחלה. אולי בגלל שצילמנו הרבה איפה דיימונד? עוד רדסטון. יש לי סטק של רדסטון ו9. כמה XP יש לך? 21. 12. אתה רוצה? חכה לי פה. גולד. באמת גולד, הרבה גולד. הרבה גולד. יש לנו 23 איירון. ולי יש 6 גולד. יש איתנו פרנס? כן. תביא לי אותו. הוא יהיה איתי. ישר פה, אני אעשה כאילו. למה? תן לי אוכל. אוקיי. וואו, אנחנו מתקדמים. טוב, כדאי שנפסיק את הסרטון, לא? רגע. מה זה? 54 דקות צילמנו. אתה לא רוצה להפסיק? לא. למה מים? אני עכשיו אתקן את זה. יש שם דיימונד, בגלל זה מים. באמת יש שם דיימונד? כן? אני יודע גם. בוא נחסום את המים האלה. הנה, הגעתי לדיימונד. חסם את המים. או שלא! הגעת לדיימונד? אני מחכה לעוד דיימונד. אתה חוצב? ננסה לעצור את המים האלה. או שרק אני עשיתי יותר מים. פשוט אנחנו לא צריכים גולד. אנחנו לא צריכים גולד. לא, נכנסתי למה. לא, אני לא עושה את זה. זהו. קיבלתי מכה מהלבה. ולא נשרפתי. איירון. לחסום את הלבה. לא צריכים לחסום. טוב, לחצוב איירון. אז אתה אומר את זה. תסתכל מה יכולים לעשות. ביי אבן.
רגע, רגע. תודה. תחסום את המים האלה. החזר טורצ'י. סתם, החזר טורצ'י. איפה מים האלה? מאיפה המים האלה באים? איך נעלה למעלה? נכון, יש מים. טוב, אני אהיה קצת בחוץ כדי שאני אוכל לנשום אוויר. לא, לא! לא, מה אתה עושה? שמתי את זה. איך נעלה למעלה? תחצוף פה. יש לך דיימונד? 10. תביא. אני אגיד לך כמה יש לנו בבית. יש לנו 34. ואיירון יש לנו 41. כי זה חימם את כל האיירון. הבאתי לנו 32 קול מהבית. הנה אני. טוב, כדאי שנפסיק את הסרטון. דיימונד. מה רגע? מצאת דיימונד? מצאתי דיימונד וזה מרגיש כל כך טוב, תביא לי אותו. שש. בוא נכין פול על דיימונד, פול דיימונד. יאללה. אני מכין לי. זה יהיה עם מכנסיים. לי חסר חולצה ונעליים. לקחתי אותם בשביל זה. טוב, נשאר לנו 28 דיימונד. כך. אין מקום בתיבה. באמת אין מקום בתיבה כמעט? וואלה, אין כמעט מקום בתיבה. מחמם עוד דיימונד. תביא. אתה חמם. תכין את... יאללה. תכין את המכנסיים. לא משנה. אתה מכין לעצמך, חסר לך גם קסדה. תעשה גם קסדה. יש לך קסדה מאיירון. באמת? כן. אין לנו מקום בצ'סט. שמתי בצ'סט האחר. ותשים את הדיימונד בצ'סט האחר. אוקיי, אני מכין את זה. דן, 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 דן. טוב, אתה ממשיך לחצוב כבר? לא ממשיכים לחצוב היום. אנחנו עשירים. וואי, הסתכל, פול דיימונד. טוב, אז אני צריך לעשות דיימונד. תעמוד לידי. אוקיי, שנייה. תעמוד לידי. יופי, אתה לידי. אז רגע. טוב, זה היה כל היום, ויאללה ביי. תגיד ביי. ביי.